עכשיו, אני אומר. המזור של הרצון. כן. לא, עזבי. מה שהבאסתם מהרצון... אוקיי. רק תנסה טיפה יותר מכל. אוקיי, שהרצון הוא רצון כמה שיותר נכון ולא מותנה בשום דבר. כמה שהוא יותר נכון, הוא לא מותנה. הוא לא מותנה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני לא רוצה משהו בגלל X, לא רוצה משהו בגלל Y, אלא פשוט הרצון קיים לפני עצמו. נניח. כחוק טבע, בלי שום פירושים. הכל נניח. נניח. עכשיו, הרצון הזה לפי ההבנה שלי אין אדם נכונה, מקבל מרגישים שונים. גם נניח. זה. השאלה, באמת, אם אני מגיע למצב שקרוב לעבוד, ואני אולי הוא קשור גם כפונקציה של עבוד רצון נקי, האם אני אמור להרגיש אותו, לחוש אותו, לדעת אותו, או... עוד פעם, אם... אני אמור לחוש אותו את הרצון הזה? תקשיב, בוא נסביר על הרצון עוד פעם. בוא נסביר, אוקיי? כל רצון, אני אומר לך, מה אתה רוצה? כיסא לשבת. בסדר, נניח. מי אתה נכנס, אני רואה, מה אתה יודע? אני רוצה לדעת איפה, איך נוסעים לחיפה. לא רוצה, רצון. עכשיו, אז אני שואל אותך, למה אתה רוצה? אתה אומר לי, כי אני רוצה להגיע לחיפה. מסקנה. מה אתה רוצה יותר? לדעת איך להגיע לחיפה או להיות בחיפה? להיות בחיפה. זאת אומרת, יש לנו רצון פנימי שהוא להיות בחיפה, רצון שמשרת אותו, שאומר לדעת איך מגיעים לחיפה. זה אתה מבין? עכשיו, אז אני אומר לך, למה אתה רוצה להיות בחיפה? כי אני רוצה לדבר עם מישהו. זאת אומרת, אם היית יודע שהוא בירושלים, והיית רוצה להיות בחיפה, היית רוצה להיות בירושלים. אז מה אתה רוצה יותר? לדבר עם מישהו או להיות בחיפה? אני רוצה יותר לדבר איתו. למה אתה רוצה לדבר איתו? כי משהו. כי אני רוצה שהוא יגיד לי משהו. אוקיי? אז מה אני רוצה יותר? שהוא יגיד לי משהו. כאילו, אז איך זה עובד? אני רוצה שהוא יגיד לי משהו, בגלל זה אני רוצה לדבר איתו, בגלל זה אני רוצה להיות בחיפה, בגלל זה אני רוצה לדעת איך מגיעים לחיפה. אתה מבין? זה כאילו לבושים. עכשיו, כל הרצונות בעולם, כל הרצונות, כולל כל הרצונות, יש רצון אחד לפניהם. כל הרצונות, ללא יוצא מן הכלל. אין שום רצון שאין לו לפניו. עכשיו, עד שאנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה, שזה הרצון הראשון. מה זה אומר הרצון הראשון? הרצון הראשון רלוונטי לא לגביך. הוא רלוונטי לגבי אלוהים. מה הכוונה? אתה רוצה כי גרמו לך לרצות. אבל אלוהים, או במילים אחרות, מי שאתה באמת, או במילים אחרות, מי שאתה באמת, הוא רוצה רק כי כך הוא רוצה. זאת אומרת, יש פה עכשיו בקבוק, נכון? יכול לא להיות בקבוק מצד האין סוף. אם אלוהים רוצה, אין בקבוק. כל המדענים יכולים להגיד, זה לא מסתדר, אומר, זה בעיה שלכם. אני לא רוצה שיהיה בקבוק, אין בקבוק. עכשיו, אז למה יש בקבוק? עכשיו, איזה אינטרס יכול להיות לו שיהיה בקבוק? אין אינטרס. כי הוא בהתחלה, עוד לפני אינטרס. אפשר להגיד, אלוהים רוצה שיהיה בקבוק כדי שיהיה לנו מה לשתות. ולמה הוא רוצה שיהיה לנו מה לשתות? המטופש, תמיד הוא רוצה את הכל בבת אחת, כאילו הוא המחוקק של החוקים. עכשיו, כשמחוקקים את החוקים בפעם הראשונה, מחוקקים אותם בלי סיבה מוגדרת. לא יכולה להיות חוקיות שלפי חוקקו את החוקים. פשוט חוקקו את החוקים. אמרו, חוק שיהיה פה בקבוק. מי זאת אומרת, אלוהים רוצה כי ככה הוא רוצה. הכוונה היא... בהנחה שיש התחלה בעשור. לא משנה, הראשון. הראשון ככה, אין פה... רגע, אבל אם יש הראשון, אם יש בסדרות הראשון, זה אומר שיש התחלה, בהנחה שיש התחלה. שום הנחה, אין הנחה. מה זה שום הנחה? בוא נתקדם קדימה. תקשיב, כל הרצונות, למה זה? כי אני רוצה את זה. ולמה זה? כי אני רוצה את זה. למה אני רוצה את זה? ולמה אני רוצה את זה? כי המציאות גורמת לי לרצות את זה. בסוף אין לנו, ולמה אני רוצה את זה? כי המציאות רוצה שאני ארצה את זה. אני מבחינתי לא לרצות את זה. המציאות עושה שאני אהיה קיים. המציאות גורמת לי לרצות את זה. גם זה שאני קיים, אני לא בוחר. המציאות תחליטה. צ'אפ, תהיה קיים, תרצה, תפעל. זהו, אין לך מה לעשות נגד זה. אמרו לך תהיה קיים, אמרו לך תרצה, אמרו לך תעשה. זהו, אין לך זכות עצמה. עכשיו, אבל המציאות עצמה למה רוצה? אז מנקודת מבט אחת, היא רוצה בלי סיבה. דברים, זה הרצון היחיד שהוא בלי סיבה. ואם נלך עוד צעד אחד אחורה, כאילו מה המשמעות שאנחנו אומרים המציאות רוצה בלי סיבה?
מה המשמעות? מה זה בלי סיבה הזה? בלי סיבה הכוונה שאם אתה מסתכל על הרצון של הראשון, הרצון כאילו מצד הכלום, שמהכלום נהיה משהו, אם אתה מסתכל משם, אתה הולך צעד אחד אחורה משם, אז אתה מגיע לנקודה שאין הבדל בכלל בין רוצה ללא רוצה. כאילו, יש לנו, המציאות רוצה שיהיה בקבוק. מה ההיפוך שלו? המציאות רוצה שלא יהיה בקבוק. או המציאות לא רוצה שיהיה בקבוק. עכשיו, אם נלך אחורה, באחדות, אין הבדל בין המציאות רוצה ובין המציאות לא רוצה. זאת אומרת שהמציאות רוצה שיהיה בקבוק. המציאות לא רוצה שיהיה פיל במקום שבו אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אילו יש מקום, במרכאות, שבו אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, ומתוכו נובע, הוא רוצה שיהיה בקבוק, לא רוצה שיהיה פיל. תבין? עכשיו, ככל שאתה יותר אמיתי עם עצמך, מה אני רוצה, מה אני באמת רוצה, למה אני רוצה, כל דבר אתה כזה, מהמהלכים קדימה, אז בסוף אתה חווה, אני, מתוך אין אני ולא אני, רוצה שיהיה בקבוק. מה הבנת? הבנתי משהו שבחוויות שלי, אני יכול לספר לך שיש לי מצב יותר גבוה. יותר בכל. מצב יותר גבוה. אוקיי. שאני מבין, אני חושב שאני חושב שאני מבין למה אתה מתכוון, שבמצב הזה אני יכול כמעט ליצור כל מצב, כי הכל יכול לקרות שם. אוקיי. וזה לא משנה כרגע, אם יש פה קוס או אין פה קוס. עכשיו אני יכול ליצור את זה אחרת. ממש, איך שאני רוצה, מה שאני רוצה, כי זה לא תלוי בכלל. עכשיו, אם אני עובר לסכת, ברור שזה ליגה אחרת, אני מבולבל לגמרי בזה. במקום הזה, אני כן יכול. זה די מקרים, די קיצוני שאני יכול להגיע לשם. אז באמת שם, במקום שלי... בוא נדבר על זה, בוא נדבר על זה. מה אתה אומר? מה שאמרת קודם, אני לא מסכים לזה כל כך. מה אתה מנסה לומר? אתה מנסה לומר שכשאתה בשכל שלך, אתה מוגבל. תמיד לא במצב ההוא אני מוגבל. עכשיו אמרת שאם אתה בשכל, אתה מוגבל. הכוונה, לא רק בשכל, שאם אני לא במצב היותר גבוה, אני מוגבל, אני לא רואה את זה. אתה מבחינתי הגדרת את זה שכל עם שכל. אתה הגדרת את זה על השכל, אמרת שכל. נכון? אוקיי. למה אתה לא תמיד במצב יותר גבוה? כי אני לא מצליח, אני לא קורא לי. יפה, אני אפשר להסביר לך למה אתה לא תמיד במצב יותר גבוה. אוקיי, אני אסביר לך למה אתה לא תמיד במצב יותר גבוה ואיך אתה יכול במצב יותר גבוה. הסיבה שאתה לא תמיד במצב יותר גבוה זה כי יש בך חלקים שמושכים אותך כל הזמן למטה. יפה. מה זה החלקים האלה? הטיפשות בעיקרון, השקרים, הטיפשות, הדברים האלה. עכשיו תסתכל. אם אני אומר לך מה אתה רוצה, נגיד אתה אומר אני רוצה לשתות מים. עכשיו השאלה מה אתה חווה? אם אתה חווה אני רוצה את המים, וזהו, אתה בשלמות. אם זה וזהו, אני רוצה את המים וזהו. אני לא רוצה להיות לא צמא. לא רוצה, כלום, רוצה לשתות מים. למה אני רוצה לשתות מים? כי אני רוצה לשתות מים. זהו, לא מעניין אותי מה יהיה אחר כך, לא מעניין אותי כלום. אם אתה בזה, אתה בשלמות, אין לך שום מטרה נוספת. אבל מה שקורה אצל בן אדם בדרך כלל, הבנתם אותי? כן. החיים הכי פשוטים. למה אתה הולך? אני רוצה ללכת. זהו. לא כי אני רוצה להגיע. למה אתה רוצה לדעת איך מגיעים לחיפה? כי אני עכשיו רוצה לדעת איך מגיעים לחיפה. בלי שום קשר מה אני אדבר איתו, מה אני אראה אותו, מה אני אגיד לי. לא מעניין. כן, זה חבר לסיום. כאילו אני גם רוצה לדבר איתו. אני אבל לא באמת רוצה לדבר איתו. אני בסך הכל רוצה לדעת איך מגיעים לחיפה. עכשיו. אבל מה שקורה אצל בני אדם, שכשהוא אומר אני רוצה לשתות מים, הוא לא באמת רוצה את המים. הוא בכלל רוצה משהו אחר, והוא אומר אני רוצה מים, ושם נכנס הבעיה, שהוא מתחיל לחשוב קדימה, אבל לא עד הסוף. אם אתה לא משתמש בשכל בכלל, בא לי לשתות מים, זהו, לא יודע, רוצה לשתות מים, לא יודע בכלל מה, למה, לא אכפת לי למה, לא מעניין למה אני רוצה לשתות מים. אז הכל בסדר, אבל מה שקורה אצל בן אדם זה שהוא מנסה להתחכם. מה, אני סתם רוצה לשתות מים? מה פתאום? יש לי סיבה אם אני רוצה לשתות מים. אני לא סתם טיפש שעושה פעולות או סתם. אני בחור רציני, אני עושה פעולות, יש לי סיבה, יש לי איזה היגיון. אוקיי, מה ההיגיון שלך? למה אתה רוצה לשתות מים? אז הוא מטיל, אתה חייב לתת לך סיבות. אבל הוא לא הולך עם הסיבות עד הסוף. כאז אתה אומר לו, ולמה הסיבה הזאת? ולמה הסיבה הזאת? ואז הוא נתקע, אומר, זה אני לא יודע.
אז תחליט, אתה הולך עם השכל עד הסוף או לא? כן. אם תלך עם השכל עד הסוף, אני חייב להבין למה אני רוצה את זה. חייב להבין למה אני רוצה את זה. לא משנה מה, חייב להבין למה אני רוצה את זה עד הסוף. אז קודם כל מה שיקרה לך, אתה תגיע לחוויה. קודם כל אתה תגיע להבנה שתביא אותך לחוויה. לאיזה הבנה אתה תגיע? אני רוצה את זה כי עכשיו המציאות רוצה שאני ארצה את זה. לא אני. המציאות רוצה שאני ארצה את זה. זהו. זו הסיבה שאני רוצה. אני אוכל כי המציאות רוצה שאני ארצה לאכול. ולא שום סיבה נוספת. עכשיו, מה זה גורם לכך? עכשיו, זה דבר בסיסי. קודם כל, תכיר בכך שאתה זרוע מבצעת. אתה לא ישות עצמאית, אתה לא יכול לעשות כלום בלי שהמציאות תגרום לך לעשות את זה. שום דבר אתה לא יכול לעשות. אתה לא יכול לחשוב מה שאתה רוצה, אתה לא יכול להרגיש מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לדעת שום דבר. לא תלוי בך מה תדע, לא תלוי בך מה תחשוב, לא תלוי בך מה תבין, לא תלוי בך מה תזכור, לא תלוי בך מה תרגיש, לא תלוי בך כלום. זה באמת די בייסי. אתה כרגע יודע את מה שאתה יודע. למה אני יודע את זה? כי עכשיו המציאות גורמת לי לדעת את זה. למה אני מרגיש את זה? כי עכשיו המציאות גורמת לי להרגיש את זה. למה אני רוצה את זה? כי המציאות גורמת לי להרגיש את זה. למה אני חושב? כי המציאות רוצה שאני חושב. למה אני מולבל? כי המציאות רוצה שאני מולבל. הכל. זה קודם כל, עד כדי כך, למה אני קיים? כי המציאות רוצה שאני קיים. זהו. עכשיו, זה הבסיס. עכשיו, הבסיס הזה, מה שהוא עושה, הוא מבטל אותך. צ'אק, כל מה שההישגים שלך, כלום אתה לא שווה. לא שאתה כלום אתה לא שווה, אתה שווה כלום. שום דבר. אתה אפילו, אתה כאילו כלום, כלום ממש, מה אתה בכלל? החליטו שתהיה קיים, החליטו שתרצה, תעשה, תרגיש, תחשוב, תפעל, הכל כאילו, אתה 100% בחווה של כלום. עכשיו, מה שקורה לך אם אתה מבין את זה, אם אתה מתבונן בזה, מבין את זה, אתה כאילו נעלם. טוב, זה מי אני בכלל? אין אני, נגמר אני, כאילו מי זה אני? אבל אם אתה נעלם, אז אתה מתחיל להגיד אני, אתה מתכוון למציאות. כשאתה אומר אני הולך, זה לא אני זה הולך, מי זה זה בכלל? מה הוא? הוא חוט, הוא שערה, מה הוא בכלל? נגיד זה כמו שאתה שערה על ראש, השערה זזה. עכשיו, אז אתה, עכשיו, אם אתה לא מבין, אז אתה אומר אני זזתי. למה זזת? כי הוזיזו אותך. תחשוב שיש רובוט ענק שאתה שערה שלו. אתה שחת מהשערות. הכיסא זה שערה, העץ בשערה, זה שערה, זה שערה, הכל שערות. אתה מבין? ושהוא זז, הכל זז. יש משהו אחד גדול שקוראים לו כלום. שהוא זז, וכל הכדור הארץ זז, כל המקום זז, הכל זז.